חלון העברות הסתיים והפועל רעננה ביצעו שינוי עמוק בסגל וחיזקו את ההתקפה עם מלך שערי הלאומית רועי זיקרי ושלומי ארביטמן, הוותיק שרוצה להוכיח שהוא עדיין חי ובועד ואצל מנחם קורצקי רוצים לסיים בצורת ניצחונות ביתית שנמשכת יותר משנה. בצורת זו גם ההגדרה לנועלת הטבלה, הפועל אקו שהפסידה 5 משחקים רצופים בכל המסגרות ועדיין ניצחון באימות התחתית החזיתי הערב יעניק תקווה להמשך העונה לאיציק טוויזר ושחקניו. שוב נימני, כדורים כמעט לא יוצאים להתקפה דרך מנו אמבולה, נימני מגביה והכדור הזה לידיים של רם שטראוס. ניקוליץ' מגביה את זה, שטראוס עודף, הנה ההזדמנות וכמעט הראשון של הפועל רעננה. כדור מסוכן שחוצה שם את ההגנה ואלי בבייב ברגל ימין. איום משמעותי ראשון במשחק הזה. רייכל. צודק. אליהו. כדור הזה עובר את קניקובסקי. זו הזדמנות! ואיזו הזדמנות נהדרת של הפועל אקו. כשהכדור הזה מגיע למתן בלטנסה, יש לו יופי של רגל שמאל, אבל את המסגרת הפעם הוא לא מוצא. לא תמזינו, זו טעות! או, קארם ארשיד כמעט מנצל שם את הטעות. מה עובר על לא תמזינו ורם שטראוס לא ברור. והציוות הזה כרם, כלא תמזינו כבלם בינתיים לא מוכיח את עצמו. טסה עם הכדור הזה של הפועל רעננה. מוסר לניקוליץ' אבל מוסר לא טוב וניקוליץ' בכל זאת. עם הכדור, זיקרי משאיר לו, ניקוליץ' גבוה. סירש נסר, והנה בן הז'ובל. זו יכולה להיות הזדמנות של הפועל אקו לעלות כאן ל-1-0. בן השובל מצליח לעבור, נופל ויש כדור עונשין מ-11 מטרים. העבירה הזו על בן השובל, זה מה שבן השובל יודע לעשות. ובואו נראה את זה שוב, השובל עובר, יש שם תפיסה, ואתה יודע מה, שריקה, פסיקה נכונה של צביקה לוי, כדור עונשין מ-11 מטרים. השובל מועד, 1-0 הפועל אקו בדקה ה-71. בן השובל עושה זאת שוב, מהלך שכל כולו בן מול בן. הפעם זה בן השובל, תומר סמיסה. הפועל רעננה חייבת להעביר הילוך ולהגביר קצב. מוחמד קליבה, טוב מאוד למרכז, זיקרי, זיקרי מועד, והכדור הזה נעדף לקרן על ידי רם שטראוס. מהלך טוב מאוד של זיקרי, שיכול אולי היה לבעוט לאחת הפינות, אבל הוא חיפש שם את המסגרת, עשה נכון, וזה עוד מהלך טוב של קליבת. הנה הקרן של הפועל רעננה, הז'ובל, משתמש בראש גם בהגנה. עוד כדור אחד, ונימני נוגח את זה מעל השער. הפועל רעננה רודפת אחר שער השוויון, 84 דקות, אבל היתרון עדיין של הפועל אקו. זיקרי. הכדור הזה מטייל, וקליבת מחטי! איזה פספוס של מוחמד קליבת, זה היה כל כך נוח, ועוד מהלך מצוין של רועי זיקרי שמתחיל להתרגל לאדום של הפועל רעננה. מוניקאצ'י, כדור טוב שלו, בלטקסה. הנה בלטקסה, למרכז, וזה כמעט ה-2-0, מוניקאצ'י מלטף את הכדור. אם זה הולך לשער, זה שער, כי השוער לא זז מהמקום. הפועל אקו מנצחת משער יקר כל כך של בן השובל בדקה ה-71 מהנקודה הלבנה. איציק טוויזר רושם ניצחון ראשון כמאמן בליגת העל. הפועל אקו לוקחת 3 נקודות יקרות, הקרב בתחתית נפתח, הפועל רעננה סופגת הפסד נוסף, מאבדת נקודות, התחתית קרובה מתמיד.